כאן את ההכנות לפסח, זאת אומרת, קודם כל, ההכנות לפסח הן היו מאוד מיוחדות. זאת אומרת, כל הבית היה, אני חושב, חודשיים לפני, היה לנו מזרונים של צמר, דחוסים בצמר. כל שנה היו מפרקים את הצמר, מנפצים אותו, מחזירים אותו ותופרים אותו מחדש. שמה היה חמץ שנכנס לשם. ובערב פסח, זאת אומרת, מור אבי היה מחלק לכל הכפר שלוש מצות שמורות, אבל עבודת מכונה, לא עבודת יד. אז זה היה מכספו, זאת אומרת, הוא היה קונה מכספו שלוש מצות, ואימא שלי עליה שלום הייתה מכינה חרוסת. כולם היו באים מקבלים שלוש מצות וחרוסת, לכבוד ליל הסדר. והיה באים אנשים, ממש כל הכפר, כל הכפר, היה מגיע לנו מסעית של מצות, לא כמה חבילות. וההכנה של המצות בארץ מצות מצווה, זה היה גם כן מחזה, היה לנו פרנה, תנור, חמר, מיוחד לפסח. היה פרנה מיוחדת לכל השנה, היו עושים לחם, כל ערב שבת היו מכינים לחם. אבל היה פרנה שהייתה מיוחדת רק לפסח. והיה, אנשים היו לשות את הבצק, לא, אני חושב שהגברים היו לשים את הבצק, והאנשים היו מכניסות את זה לתנור, וכל הלישה, כל משך הלישה היו קוראים את ההלל. והיו מכינים מצות לליל הסדר ולחג כמובן, ומהמצות האלה מור אבי היה, אני זוכר, עושה את העירובי חצרות שתולים את זה בבית הכנסת. משנה לשנה זה היה תלוי, אני זוכר, בפתח ה... רכות או קשות? הרכות שהתקשו. היו, זה היה ממש כמו פיתה, כן? תולה את זה ואני שאל כל השנה. זה היה המחזה שתמיד נחרב בזכרו, ומעניין הוא שבקטנותנו, מה שנקרא, פסח זה היה ארוך. היה נראה שזה כאילו חודש ימים, כל המשפחה הייתה באה, והיינו לא מפסיקים לשמוח בחג הזה. היה ממש מרגישים חג הגאולה. לגבי קטניות, היו אוכלים בבית? אורז או דברים כאלה? אורז לא היו אוכלים בשום פנים ואופן. חומוס. אבל אני תמיד אומר, אני אף פעם לא חקרתי את זה. זאת אומרת, בבית היו משתמשים בשמן זית, אבל אני לא יודע מה ההגדרה של קטניות. אני לא יודע אם המרוקאים מוגדרים כלא אוכלי קטניות. למה? מכיוון ש... פולים ירוקים כן היו אוכלים, פולים יבשים לא. חומוס, הסיבה שלא אכלו זה בגלל השם, חומוס, חמץ, כן. אורז לא אכלו מכיוון שהיה, האריזה הייתה, תמיד היו מתבלבלים, היה מתערבב שם חיטה או דברים כאלה, ולכן לא אכלו אורז. המנהגים האלה שלו, אף על פי שהיום זה מאוד לא מצוי שיש מעורב באורז חיטה, אבל המנהג הזה נשאר. בוטנים לא אכלו, השקדים כן אכלו. זאת אומרת, שקדים אפילו כלואים גם כן כן אכלו. סוכר וחלב? אז החלב אכלו גם כן. את חלב אכלנו בבית, וסוכר, היו כאלה שנהגו, זאת אומרת, הסבתא עליה שלום, ולא זוכר מור אבי, אני לא זוכר את זה פשוט, הסבתא אני זוכר שהיא לא הייתה אוכלת, ואוכלים את התמרים, אבל שוב, אני לא חושב שזו הגדרה של לא אוכלי קטניות.
כל דבר היה לו את הסיבה שלו, למה לא אכלו. אני חושב שבוטנים למשל וגרעינים לא אכלו מכיוון שתמיד היו רגילים לקלוט את זה עם קמח. וזו הסיבה שלא אכלו, לא בגלל שזה קטניות. שקדים לא קולים אותם. זאת אומרת, בדרך כלל אכלנו חיים. זאת אומרת, לא אכלנו דברים קלויים. אבל אחר כך כן היו אוכלים את זה. הוא אומר פה, אחרון דרישת שלמה הטוב, לפי שאמר לנו הנגיד, שהתרת האורד בפסח כבר נגעו ראשונים אחרים גדולים שאין לאוכלו ומנהג אבותינו תורה משומעתי תוש תורת אמך אין משקת המורם בהגרה סימן תפנון ה' סעיף א' לפי המנהג אין משקת הבאי של אברהם, מנהג העולם, פוכחזים היה מדבר גם שמענו מהנגיד שבעירכם עושים פתילים של צהר לטלית של פשטן ולא טוב זה הדבר שרקת המרן ואורחם סימן ת' בזמן הזה דלק התחלת אין עושים ציצית של פשטן לטלית של צמר כן איפך משום כליים ועליך המצווה להפרידה מן האיסור ואין מזהירים לנזהר ואתה שלום. זאת אומרת בוודאי תמיד היו דבקים במשפחה במנהג אבותינו. כיוון שאלתי אותו שלא זה מהדר, אגב אני שמעתי סיפור לפני כמה שנים שבא איזה יהודי לרב עמר שיחיה הוא אמר לו שהוא רוצה לאכול אורז בפסח הוא רוצה לעשות התרה הוא אמר לו, טוב, אתה יכול לעשות התרה, אין בעיה ואתה יכול להתחיל, אבל אני לא מציע לך מכיוון ש... אל תטוש לו אתם ככה נהגתם בבית בבית אבותיך ואתה מרוקאי נהגתם, אל תאכל. אבל לא, היום זה לא מצוי. הוא עשה התרה בפסח הראשון שהוא הכין אורז מצא שם חיטה. שמעת מזה? זה הרבה מה סיפר. זה מנהג שקלו לו מן השמיים. משום אל תטוש תורת אמך. הרב, הרבנית, אחות הרב מפנמה, הרב שמע פעם את המעשה עם מור אביכם לגבי, היו עושים איזה עשיית תבשיל של תפוח אדמה. הרב שמע את המעשה הזה? אני זוכר דברים אחרים. את המעשה הזה ספציפית לא זוכר. שמעתי את זה מאחותי. שמה? מה הרב שמע ממנה? שהיא, זאת אומרת, ראתה את האמא מגרדת תפוחי אדמה ומכינה פירה כזה, וזה היה כביכול דומה לקמח. ואז מור אבי אמר לאמי, אנא השלום, שתפסיק להכין את זה, מכיוון שאם הבת חושבת שזה קמח בפסח, אז אסור שהיה, איך אומרים, לא להזכיר חמץ בפסח, לא להזכיר לחם בפסח. למה לא אכל? אני חושב שבוטנים למשל וגרעינים לא אכלו מכיוון שתמיד היו רגילים לקלוט את זה עם קמח וזו הסיבה שלא אכלו, לא בגלל שזה קטניות. שקדים לא קולים אותם, זאת אומרת בדרך כלל אכלנו חיים, זאת אומרת לא אכלנו דברים קלויים אבל אחר כך כן היו אוכלים את זה. אבל דברים אחרים גם כן ראינו בבית ששום דבר שדומה לחמץ לא הכניסו לבית, שום דבר שדומה לחמץ. ומה בכלל השורש של הדברים? חומוס לא אכלו בפסח בגלל שזה מזכיר את המילה חמץ. זה שורש העניין, זאת אומרת, אם מזכיר לך משהו, הרי חמץ, אם אדם מוצא גלוסקה יפה בפסח, אז החשש שיגעו בזה בגלל ששמה יבוא אחר כך צריך לכפות עליה כלי, צריך ישר לשרוף אותה, לא לנגוע ביד, וכן זה הדרך לדבר. כן, הוא תורה, מכיוון שאם האבא נהג, אז זה חלק מכבוד, מכבדו מחייו וכבדו לאחר מותו. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא לשנות מנהג ולהגיד לא. ובעצם כשאתה משנה מנהג, אתה בעצם אומר, הסבא טעה, האבות טעו,
אבל בוודאי אפשר לומר את זה. לכן אני צריך לנהוג מה שהם נהגו.